בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. מזכיר המדינה במשרד החוץ הרומני, קורנל פרוצה, ערך ביקור עבודה בישראל ובשטחים הפלסטינים. הדיפלומט הרומני נפגש עם שרת הגנת הסביבה, תמר זטברג, וקיים התייעצות עם אלון אושפיז, מנכ"ל אגף החוץ הישראלי, ועם בכירים נוספים במשרד החוץ. השיחות אפשרו חילופי דעות בנושאי ביטחון בינלאומיים, תוך התמקדות באזור מזרח התיכון, אך גם בשיטות יעילות לניהול איומים משותפים. בשיחותיו עם השר לאיכות הסביבה ומנכ"ל משרד החוץ הישראלי, קורנל פירוצה, הדגיש את חשיבות היחסים הדו-צדדיים שבין ישראל לבין רומניה. והצביעה על ההזדמנויות הנוספות לשיתוף פעולה בין שתי המדינות. הדיפלומטים הסכימו על פיתוח פרויקטים משותפים חדשים ועל חילופי ניסיון בין מומחים מרומניה וישראל בתחומי עניין משותפים. בביקורו בשטחים הפלסטינים, הדיפלומט הרומני נפגש עם אמל שדו, סגן שר החוץ הפלסטיני, עם אחמד משדלני, חבר הוועד הפועל של הארגון לשחרור פלסטין. פרוצה נפגש גם עם מג'די חלדי, יועצו של ראש האדמיניסטרציה הפלסטינית מחמוד עבאס. קורנל פרוצה אישר מחדש את עמדתה המדמדת של רומניה בכל הנוגע לפתרון שתי המדינות, כמו גם לתחייה כל צד חסדדי בנושא. הוא הדגיש את הצורך בצעדים להגברת האמון בין הצדדים, צעדים שהובילו ליצירת הקשר המתאים לחידוש הדיאלוג הישיר. האוניברסיטה המערבית של תמישוארה מודיעה על פתיחת המרכז החדש ללימודי יהדות בישראל בתמישוארה שבמערב רומניה. מנהלת כבוד של המרכז היא השחקנית הידועה מאיה מורגנשטיין, מנהלת התיאטרון היהודי בבוקרסט. האוניברסיטה המערבית של תמישרה זיהתה את ההזדמנות להשיק את המרכז החדש ללימודי יהדות וישראל, על מנת ללמד ולקדם את התרומה התרבותית והחברתית של הקהילות היהודיות ברומניה, זאת לאור הקשרים ההיסטוריים ההדוקים בין הקהילות באזור בנת לבין האוכלוסייה המקומית. רקטור האוניברסיטה, מר אילן גבריאל פירטה אמר כי הקמת המרכז ללימודי יהדות בישראל יקל על רישום אוניברסיטת מערב תמישערה ברשימת מוסדות המחקר החינוכיים והאקדמיים שהם חלק מקונסורציום האוניברסיטאות אשר מהלכות מרכזים דומים המוקדשים למדעי היהדות. בין היעדים הקונקרטיים של המרכז ניתן למנות פיתוח וקידום פרויקטים תרבותיים ומחקרים רומניים ישראלים בניית ספרייה מוקדשת לנושא זה, שיתוף פעולה עם הקהילה היהודית בתמישוארה, ארגון תערוכות ואירועים עם נושאים יהודיים, חילופי ניסיון בין הקהילות האקדמיות משתי המדינות. שירי ישראל ברומניה, דוד סרנגה ערך ביקור עבודה בתמישוארה שבמערב רומניה. השגריר ביקר באקוואטים אסה, המפעילה האזורית של שירותים ציבוריים, אספקת מים ושירותי ביוב. הוא ביקר גם במפעל לטיהור מי שופכים בתמישוארה, שעמדן בשיתוף פעולה בין שתי המדינות. המארח היה מנהל של אקוואטים, אילייב לייקו, שהוא גם נשיא אגודת המים ברומניה. שיתוף הפעולה התמקד בחמישה נושאים איתור ואובדן מים, הפחתת צריכת אנרגיה במפעלי לטיפול במים, מחקר חדשנות והעברת ידע, דיגיטליזציה של תהליכי בקרה ואבטחת סייבר, וטיפול וניהול בשפחים. מומחים משתי המדינות ייפגשו בהמשך כדי לקדם שיתוף פעולה בנושאים אלה במגזר ניהול המים ברומניה. במשך עשרה ימים קימה משלחת של ארבע מומחים ממשמר הגבול, מג"ב, קורס הקשרה בתחום הלוחמה בטרור, בו השתתפו 27 ז'נדרמים רומנים, יחידות שונות הכפופות לפיקוח הכללי של הז'נדרמריה הרומנית. הז'נדרמים הרומנים הוקשרו בתחום של טכניקות וטקטיקות התערבות נגד טרור. בוצעו סימולציות של התמקדות במטרה וכן מפגשי ירי ביום ובלילה, בנשק קצר וארוך קנה. תוכנית ההקשרה בוצעה על בסיס תוכנית שיתוף פעולה שנחתם בין משרד הפנים הרומני והמשרד לביטחון פנים הישראלי. התוכנית נועדה לשיתוף מומחים ושיטות עבודה כדי להבטיח מענה יעיל ומהיר מול סכנות בינלאומיות. בטקס הסיום של הקורס השתתפו תת-אלוף יצחק ברינדר בליק, סגן מפקד משמר הגבול, לצד סגן המפקח הכללי של השנדרמריה הרומנית, אלוף משנה מרים ברנקובנו.